הבאים לעוד סרטון בערוץ. היום אני אציין לכם פרק של קלאש רויאל. כמו שאתם רואים היום אנחנו נשב. תסתכלו, השגתי שייט. ככה אני לא יופי. אני אראה לכם סרטון על הלייט ויזר ויהיה מהיר. טוב, אז בואו נתחיל. לשלוח סרטונים. אל תדאג, הפעם זה ישלח לי. הנה. נשים לכם את זה על 4 כי אני לא יודע מה יהיה. אוי, הנה, יאללה. אני אלמד אתכם על הלייט ויזר. הלייט ויזר הוא שחקן מאוד טוב, בעיקר בהגנה, ושהוא בא בום, כמו זאפ. אז בואו אני אגיד לכם, תהנו מהסרטון. אני יודע שאני לא מדבר. יאללה, קדימה. תגידו לי את מי הודעתם בתגובות. אני אקרא אותם אחר כך. ואל תשכחו לשים לייק וסאב. אופה 1-0 לא. אני מעודד אותו דווקא. יש לו לייט ויזר ואפנר דרגון. ידי מה אפנר דרגון והלייט הוא ידר. מי ינצח? זה יהיה קרב מושך לב מנצח. לא. יש! טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושימו סאב ויאללה ביי.